כמו שאתם רואים, יש פה פרה מסכנה ומללה שכנראה קרסה. זה לא ישיבה טבעית של פרה, בקושי יכולה לעמוד. יאללה, הם משתינים פה, הם מחרבנים פה. תסתכל פה, הכל פה עמוק, רטוב, מסריח, זה מזהם את הסביבה גם. שימו לב לקרקע, כמה תינופת, כמה חר עמוק, ככה הם חיים. טירוף. ככה, כל זה חיים על הקרקע הזאת, המטונפת.